מה זה? מה? מה שזה? מישהו כאן רעב. מי זה יכול להיות? אוהו! אין פיצה. מה, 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 עוד אוכלים היום? מה, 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 עוד אוכלים היום? גבינה צהובה וגבינה לבנה, מרק גטריות ומרק אפונה, ריבה מתוקה וריבה חמוצה וחמיצה. דג ממולה ודגים מלוכים, תפוס אפרסק ולפתן תפוחים, כרוב מעודה, כרובית אפויה ועוגיה. גבינה צהובה וגבינה לבנה, שמנת, קצפת, ושני יתודים, פלאפל